היפופוטם! כן בבקשה! ברוך הבא לקולבו! באת לקנות איזה משהו נחמד בקולבו? קולבו? מה בדיוק יש לך כאן? זה קולבו של הכל, זה קולבו! מה אתה צריך? הכל? הכל יש לנו פה, אחרת הייתי שם שלט חסר בו, או אין בו קולבו, או הכל חוץ מתמסכים. אבל יש פה הכל, אתה רוצה מחדד? יש לנו. פותחנים יש לכם? בבקשה, יש לכם חזיות? חזיות כמה שאתה רוצה. הכל יש לכם. הכל יש לנו! אוקיי, יש לכם בלוקים? בבקשה! יש מגנזיום? יש מגנזיום הפעת! לא, אני בכלל מחפש טיסה לקריביים. הלוך חזור או הקלוך? האמת שבכלל רציתי עכברים, יש לכם פה עכברים? מסתובבים פה לפני שפתחתי. תביא לי תפלצות שלו מהעולם הזה. אתה רוצה את אלה עם השיער הרטוב או את אלה שיורקים ארץ צהוב שהורג? יש אלוהים? לא. יש. יש לך ישן זקן? סימה בואי רגע, סימה תגידי לו. לא צריך עוד. סימה תלכי, הוא לא צריך. יש לכם אינדיאני? יש נתקע לו ווינדאוס. סרטי מתיחות אני רוצה, יש לכם? לא. סתם, יש לנו מצלמה. יש לך... יש לנו מטוס מנהלים. וגם מנהלים שמתי בפנים. יש... יש לכם אהבת אמת? סימה בואי רגע, נו, רוצה תלכי. לא צריך סימה תלכי, כל מה חוזרת, די תלכי. יש לכם הנחות? יש 40% ו-50%. רגע, זה 40 או 50? זה הנחה, תגידי, אתה באת לקנות או לבצע הפריה בשכל שלי? אני באתי לקנות. נו, אז תגידי מה אתה רוצה, מרביע לי את המוח, זוויגים. ישיבה וחיבור? ועוד איך! היי הידיעה. התשובה היא כן! לאמת השימוש. לארוז לך את זה! יש לכם כרס? יש לך רישיון לנהל כלבו? כן. הרישיון בתוקף? לא. למה? אני במשטרה ואני עוצר אותך! יש לך צו בית משפט? כן. וחשד סביר? כן. אישור מונפק בתחנת המשטרה הקרובה לביתך? לא. אז אני יכול להנפיק לך בו במקום. יש לך מכונה שמנפיקה אישורים? בטח שיש לי מכונה שמנפיקה אישורים. מדפיסה גם כסף? בטח שמנפיקה גם אתה כסף. יכול לתת לי קצת? לא. אז אני במשטרה ואני עוצר אותך! כן, יש לך צו בית משפט? כן. חשד סביר? כן. אישור מונפק בתחנת המשטרה הקרובה לביתך? לא. אז אני יכול להנפיק לך בו במקום. יש לך מכונה שמנפיקה אישורים? והיא מדפיסה גם כסף? בטח שמנפיק. אתה יכול לתת לי קצת? לא. אז אני עוצר אותך למשטרה ואני עוצר אותך! יש לך צו בית משפט? כן. וחשד סביר? כן! יש לך כרס? כן! יש לך כרס. סגור הפסק הצהריים. בטוח מיזוג אוויר, כן בבקשה! אז אני עוצר אותך! יש לך צו בית משפט? כן! וחשד סביר? כן! יש לך כרס? סגור, פסירת מלאי! כן בבקשה, בטוח מיזוג אוויר! אז אני עוצר אותך! אני עוצר אותך! יש לי כרס! 5, בוא נלך הביתה, עזוב. יאללה, טוב, אני אקח אתכם. לאן אתה מגיע? לאילת. מצוין, זה בדרך שלי. אילת זה לא בדרך לשום מקום. לא, אני גר בעקבה. משהו אחר. תאים נוספים תוכלו למצוא ב היפופוטם! co.il